היי תומכי קואליציה, אני רוצה לדבר איתכם. אני יודע שאתם בטח רואים אותי ונאטמים או עוברים למצב של הנה עוד שמאלני אשכנזי אליטיסט שבא לתפוס עלינו תחת. אבל זה לא המצב. פליז תהיו איתי כמה דקות, מבטיח לא לבזבז לכם זמן סתם. קודם כל נעים מאוד. קוראים לי משה רדמן אבוטבול, אני בן 38, גדלתי בלוד, אמא שלי עבדה כמוכרת בחנות ספרים, אבא שלי פועל בעירייה, בוא נגיד פריבילגיה, לא הייתה לנו. רוב המשפחה שלי היא בוחרי ליכוד, ש"ס או ציונות דתית, ואני אוהב אותם, אהבת נפש למרות הכל. שירתי בצבא כקצין מודיעין, למדתי באוניברסיטת תל אביב, אכלתי חרא לאורך השנים, ובלי עין הרע, הצלחתי להתקדם בחיים במדינה הקשה הזו. בחודשים האחרונים החלטתי לעזוב הכל, ולהקדיש את עצמי בהתנדבות לטובת המחאה, נגד המהלכים של הממשלה, לא כי מישהו מממן אותי, ולא כי יש לי איזה אינטרס נסתר, כי אני באמת מפחד על המדינה הזו. המדינה הזו, שסבתא שלי מלכה עלתה אליה אחרי שהיא ברחה מאושוויץ, וסבתא רחמה עלתה אליה ואכלה חרא של קיפוח רק כי היא מרוקאית. אני באמת מאמין שהממשלה הזו, ובעיקר הגורמים הקיצוניים בה, לא כולם, בן גביר וסמוטריץ' ורוטמן וגולדקנופ, מתכוונים להפוך את ישראל למדינה שלא סבבה לגור בה. מדינה שמשווה בין לוחמים בקרבי לבין לומדים בישיבות. מדינה שלא מכבדת נשים, שלא מכבדת חוקים, שלא מכבדת עובדי מדינה, שלא מכבדת כלום. מדינה שבמקום להוסיף עוד תקנים למורים או לרופאים בפריפריה, מוסיפה עוד תקנים לרבנים ולמשגיחי כשרות. מדינה עם מערכות רקובות שמורכבות בעיקר ממקורבים ומאנשים עם מעט כישורים ומלא קשרים. מדינה עם מערכות אכיפת חוק מנוונות, חלשות, מדינה שבסופו של דבר תנודה מהכלכלה המערבית וממועדון המדינות המערביות, וכולנו נדפק מזה. עכשיו זה לא שאני חושב את זה כי אכלתי איזה סרט ונכנסתי לאיזה פרשנות. אני יודע את זה, כי אני מקשיב לאמירות המאוד מפורשות של סמוטריץ' ושל רוטמן ושל בן גביר ושל פינדרוס ושל אחרים. אני יודע את זה כי אני קורא את תפיסות העולם שלהם ושל הרבנים שלהם. אני יודע את זה כי אני מסתכל על יותר מ-225 הצעות חוק שהקואליציה הגישה, וכולם החלשה של מערכות האכיפה, כפייה דתית, החלשת התקשורת, צמצום זכויות אדם, שחיתות במגזר הציבורי, כל ההצעות חוק האלה. עכשיו שלא תבינו אותי לא נכון. זה לא שמערכת המשפט או בג"ץ הם מושלמים, רחוק מזה. זה גם לא שהפרקליטות או מח"ש או התקשורת מושלמים, ברור שלא. אני מאמין גם בצורך, בשינוי, בשיפור, בהתקדמות, אבל אני גם בטוח, כמו שאני בטוח שמחר תזרח השמש, שהמהלכים של הממשלה הזו, המהלכים האלה, לא נועדו לעשות את השיפור הנדרש הזה. אני יודע שאם דודי אמסלם רוצה לפרק את נבחרת הדירקטורים, הוא אולי אומר שזה כדי למנות יותר אנשים מהפריפריה לדירקטורים, אבל בתכלס הוא לא רוצה. בתכלס הוא רוצה למנות את החברים ואת המקורבים שלו. וילד כמוני מלוד, או הנכדה של מסעודה מסדרות, עדיין תאכל חרא כדי להתקדם בחיים, בזמן שהחברים של דודי ייהנו מג'ובים על חשבוננו, והרמת שירותים של כולנו, השירותים הממשלתיים, תרד. אני יודע שאם ייתנו לפוליטיקאים למנות שופטים, הם לא ידאגו באמת לייצוג פריפריאלי או למזרחים או כל החרטות שהם מוכרים. הם ידאגו למנות שפוטים שלהם שיעשו מה שטוב לסמוטריץ' ולדרי ולגולדקנופ, ולא מה שטוב לגברת כהן מחדרה. איך אני יודע את זה, אתם שואלים? כי אני רואה איך הם מתנהלים, אני רואה איך הם מדברים, אני רואה איפה הם השקיעו את כל המאמץ שלהם ב7 חודשים האחרונים. אני יודע את זה כי אני זוכר איך הם מבטיחים כבר עשורים לפתור את הפערים בחברה, ותכלס לא עושים כלום, כלום. כל אחד דואג למקורבים שלו ולסקטורים שלו. עכשיו שלא תבינו אותי לא נכון, זה לא שהממשלה הזו גרועה, והממשלה הקודמת נגיד של בנט ולפיד הייתה זהב. באופן כללי, פוליטיקאים משתינים עלינו כבר עשרות שנים. אבל מה שקורה ב7 חודשים האחרונים, העובדה שנכנסו לממשלה כל הגורמים הכי קיצוניים שיש, כל אחד עם האג'נדות המופרעות שלו, שעד היום היו בשוליים של החברה, בשילוב העובדה שנתניהו כבר מבוגר ועייף וחייב אותם בגלל המשפט שלו. כל זה יצר מציאות אחרת. יצר מציאות שבה אפשר להוציא לפועל כל חוק הזוי. אפשר לקחת איזה תקציב שרוצים, הכל זורם, הכל עובר. הם אומרים שזה מימוש מדיניות ימין מלא מלא. אבל האמת שזה ממשלת חרבו דרבו על מלא, זה המדיניות. אין בכלל קשר לימין או לא ימין. זה שימנו עוד 1,000 רבני יישובים ושכונות, במקומות שבכלל לא צריך רבנים, לא יעזור בשיט, לא לימין ולא לפריפריה. זה שיבנו כבישים במיליארדים לאיזה יישוב מבודד
ביהודה ושומרון כדי שסמוטריץ' יהיה מבסוט, לא יעזור בשיט לילדים של אף אחד מאיתנו בבית ספר, שהמורה שלהם בקושי מבינה את החומר, ושיש חוסר אדיר של מורים. זה גם לא יביא רכבת לפריפריה ולאילת, לא יביא תעסוקה לדרום ולצפון, לא יפתור את בעיית המשילות, לא יפתור את יוקר המחיה, לא יטפל בדיור הציבורי, זה פשוט לא יעשה את הדברים האלה. עכשיו אני יודע שאנחנו נמצאים בנקודה בציבוריות הישראלית בכלל שקשה לשמוע דעות שהן לא הדעות שלך. גם אני נופל בזה לצערי, אני מודה. אבל אני מבקש, תנסו להתעלם רגע מהדמות שערוץ 14 ונתניהו והחברים שלו מנסים לייצר לי, מה לא סיפרו עליי, עוכר ישראל, חייל של אהוד ברק, מחריב הכלכלה שרוצה לחנוק את הציבור, כאילו אני וכל מי שאני מכיר וכל המשפחה שלי לא קונים בסופר, לא משלמים משכנתה, לא חוסכים לפנסיה. שימו את כל זה רגע בצד ותנסו לשאול את עצמכם לבד. מה הולך כאן? איך החרא הזה? איך כל ה-225 חוקים האלה בכלל עוזר לכם במשהו? לכם, לילדים שלכם, לעתיד שלהם, לפרנסה, לאידיאולוגיה שלכם. האם זה חוקים שבאמת מתאימים לתפיסות עולם שלכם? הרי רוב גדול מה-64 מנדטים של הממשלה, אני יודע את זה, הם יותר ליברליים מהאנשים במחאה אפילו. אנשים שמאמינים ביהדות של חיה ותן לחיות, מאמינים בלכת לבית כנסת, אבל גם ללכת לים עם ביקיני. מאמינים במסורת ישראל, אבל יחבקו ויאהבו כל אחד, גם אם הוא הומו וגם אם הוא רפורמי וגם אם הוא גוי. מאמינים בלהיכנס במחבלים, אבל מקבלים צמרמורות ובא להם לבכות שהם רואים מטורללים יהודים שורפים תינוק פלסטיני. הגישה הקיצונית הקנאית הזו, שלא מייצגת את הליכוד, היא לא מייצגת את הערכים של הימין, שגם אני גדלתי עליו, היא לא מייצגת את הרוב של הציונות הדתית, והיא גם לא מייצגת חלק גדול מהחרדים. היא מייצגת בלחץ אולי 20-25 מנדטים הם. 20-25 מנדטים מנותקים מרוב העם, מתוך כנסת של 120, שמביאים את המדינה הזו שכולנו אוהבים, אני בטוח שגם אתם, למשבר שאלוהים יודע איך נצליח לצאת ממנו. משבר כלכלי, משבר ביטחוני, משבר חברתי, והכל בשביל מה? לא חרם, תשאלו את עצמכם, לא אותי, לא חרם